היי לילי וגילי, ברוכים הבאים למעבדה שלי. היי בניאלי, אנחנו כל כך שמחים להיות כאן. שמענו הרבה על בינה מלאכותית, אתה יכול להסביר לנו איך זה עובד? כמובן, בינה מלאכותית היא ממש מגניבה, והיא יכולה לעשות דברים מדהימים. בואו נתחיל מההתחלה. מוכנים? מוכנים! זה כמו לתת למחשב או רובוט מוח שיכול לחשוב וללמוד. אבל איך מחשב יכול לחשוב? הוא לא חי כמונו. שאלה מצוינת לילי. דמייני שהמוח שלך הוא כמו ספרייה גדולה עם הרבה ספרים. כל ספר מכיל מידע שעוזר לך ללמוד ולקבל החלטות. בינה מלאכותית עובדת על ידי שימוש בהרבה מידע, בדיוק כמו המוח שלך. תחשבו על בינה מלאכותית כמו תלמיד בבית הספר. היא לומדת מדוגמאות ותרגול, בדיוק כמו שאתם לומדים מתמטיקה או איות של מילים. אז בינה מלאכותית עושה גם שיעורי בית? במובן מסוים כן. בינה מלאכותית מקבלת הרבה מידע ללמוד ממנו. למשל, אם מלמדים בינה מלאכותית על חיות, מראים לה הרבה תמונות ואומרים לה איזו מהן היא כלב, חתול או ציפור. אז היא לומדת מלראות הרבה דוגמאות? בדיוק לילי. וככל שהיא רואה יותר דוגמאות, היא נהיית טובה יותר בזיהוי שלהן. בואו נראה כמה דוגמאות מגניבות של בינה מלאכותית. האם השתמשתם לאחרונה בטלפון חכם או טאבלט? כן, אני משתמש בטאבלט שלי כדי לשחק במשחקים ולצפות בסרטונים. מעולה. חלק מהמשחקים שלך משתמשים בבינה מלאכותית כדי לגרום לדמויות להתנהג בחוכמה. וכשאתה צופה בסרטונים, בינה מלאכותית עוזרת להמליץ על מה שאולי תאהב על סמך מה שכבר ראית. ומה לגבי בית הספר? האם בינה מלאכותית עוזרת לנו שם? בהחלט. בינה מלאכותית יכולה לעזור למורים בבדיקת עבודות ואפילו ללמד תלמידים במקצועות כמו מתמטיקה או קריאה. עכשיו בואו נצלול קצת יותר עמוק. בינה מלאכותית לומדת באמצעות משהו שנקרא אלגוריתם. חישבו על אלגוריתם כמו סדרת הוראות, כמו מתכון לאפיית עוגה. עוגה! אני אוהב עוגה! גם אני גילי. בדיוק כמו שמתכון אומר לך באילו מצרכים להשתמש ואיך לערבב אותם, אלגוריתם אומר לבינה המלאכותית איך ללמוד מהמידע. אז הבינה מלאכותית עוקבת אחר ההוראות האלה כדי להסתפר בדברים? בדיוק. ככל שהיא מתאמנת יותר עם המתכון שלה, היא נהיית טובה יותר. בינה מלאכותית כבר עוזרת לנו בכל כך הרבה דרכים, וזה רק הולך להשתפר. היא יכולה לעזור לרופאים למצוא מחלות, לנהוג במכוניות, ואפילו לחקור את החלל. וואו, זה מדהים! אז בינה מלאכותית היא כמו עוזר חכם בשביל כולם? נכון לילי, וככל שנלמד עליה יותר, נוכל לעשות יחד דברים מדהימים יותר. אני מקווה שנהניתם ללמוד על בינה מלאכותית היום. זכרו שבינה מלאכותית עוסקת כולה בלמידה והשתפרות, בדיוק כמוכם בבית הספר. תודה בניאלי, זה היה ממש מגניב. נכון. אני לא יכול לחכות לספר לחברים שלי על בינה מלאכותית. אני שמח שנהניתם ילדים. המשיכו להיות סקרנים וללמוד דברים חדשים כל יום. להתראות בפעם הבאה.